שלום לכם וערב טוב. 110 ימים למלחמה, המגעים לעסקת חטופים לא מבשילים בשלב הזה, מאבק המשפחות מחריף, ובישראל מחכים עכשיו לתשובת חמאס על המתווה. אנחנו פותחים בך, סולימאן מסעוד כתבנו, עם פרסום ראשון על תשובת חמאס שמגיעה הבוקר לישראל דרך קטר. נכון מיכל, וזה קורה היום בבוקר כאשר קטר מודיעה לישראל על כך שחמאס משהה כרגע את המגעים לקידום המתווה שהציעה ישראל לשחרור חטופים. זה קורה הבוקר כאמור מאותה הודעה שמעבירה קטר לישראל, והם דוחים את ההצעה הישראלית שהוגשה לאחרונה ופרסמנו אותה כאן במהדורה. כך אומרים לנו שני מקורות המעורים בפרטים. לפי המקורות, מיכל, חמאס העביר מסר ולפיו הוא דורש מישראל השגה כוללת של כוחות צה"ל מרצועת עזה כבר בשלב הראשון של העסקה ולא בשלב הסופי. הדבר הזה לא מתקבל על ידי ישראל, אבל מנגד ישראל גם מציעה הצעת פשרה, הצעה שאנחנו לא יכולים לפרט אותה כרגע, אבל את הצעת הפשרה הזאת חמאס דוחה, ולכן הוא למעשה דוחה את ההצעה הזאת של ישראל. עם זאת, היום אומרים לנו מקורות ישראלים שהסיכויים לא אפסו לעסקה, וכרגע מתגבשת הצעה למתווים נוספים. בינתיים אין פריצת דרך. היום שר הביטחון גם מגלה פרטים נוספים ואומר למעשה שמי שתוקע את העסקה הזאת הם אנשי חמאס חול, שהם אלה שמקשיחים עמדות, וזה מעניין כי בפעם הקודמת זה היה הפוך. חמאס עזה הם אלה שתקעו. בינתיים יש אופטימיות, אבל המסר שבינתיים חמאס דוחה את המתווה הישראלי, בישראל עובדים על מתווים אחרים. תודה סולימאן. בהמשך לדברים שלך אנחנו אליך מיכאל שמש כתבנו הפוליטי, ואתה מביא ציטוט מעניין של ראש הממשלה נתניהו בשיחה עם חברי כנסת היום, שבה הוא מצנן את הציפיות לגבי עסקה. נכון מאוד, כשברקע באמת עולה הנושא של עסקה חדשה, כבר במערכת הפוליטית, בקואליציה כבר התחילו אפילו לתקוף את האפשרות שתהיה עסקה בתנאים מסוימים. אז נתניהו היום נמצא בכנסת ומשוחח עם חברי כנסת ואומר להם את הדברים הבאים. בנוגע לעסקה לשחרור חטופים, זה מאוד ראשוני, אומר נתניהו, ולא מתקדם כרגע בכלל. נתניהו נשמע מאוד מאוד פסימי בנוגע לדיבורים על עסקה חדשה, וסולימאן הזכיר כאן את הדברים שמדבר עליהם שר הביטחון גלנט, על כך שיש מידע על חמאס בחול ודברים מהסוג הזה. אז כן, יש איזושהי סיבה לאופטימיות במערכת הביטחון על בסיס מידעים כאלו ואחרים, אבל כאמור נתניהו נשמע היום בנושא הזה מאוד מאוד פסימי. תודה רבה מיכאל. אז ברקע הדיווחים הסותרים על התקדמות לעסקה, משפחות חטופים, נופלים והורי לוחמים הפגינו היום במעבר כרם שלום נגד העברת סיוע הומניטרי, כל עוד החטופים לא שבים הביתה ומנעו בגופם את מעבר המשאיות. עמיחי שטיין עם הדיווח. האם יש במשאיות האלה אוכל לחטופים שלנו? משפחות החטופים העלו היום הילוך כדי ללחוץ על הממשלה לקדם עסקה שתביא לשחרור יקיריהן. אין לנו ברירה. אנחנו לא יכולים לאפשר אספקה שתגיע לארגון שהוא ארגון של פושעים. מאות מפגינים, בהם גם משפחות החטופים, הגיעו למעבר כרם שלום כדי לחסום משאיות סיוע הומניטרי בדרכן לרצועה. אנחנו לא ניתן לסייע לאויב בזמן מלחמה, זו בגידה בלוחמים שלנו. הבנים שלי מקבלים אוכל כי הם יצאו להילחם בנאצים. לא יעלה על הדעת שמדינת ישראל תעביר לאויבים שיורים עליהם סיוע. בליץ של דיווחים בתקשורת הזרה מרויטרס עד וושינגטון פוסט על מגעים לגיבוש עסקת חטופים הוביל לתחושה שיש התקדמות כלשהי, אבל מהר מאוד שפכו ארגוני הטרור מים צוננים על הדיווחים. يعني ممكن أن نبدي مرونة في الإجراءات بمعنى تقسيم الفئات الأسرى وكل فئة لها ثمن معين، لكن في النهاية يجب أن يتم وقف إطلاق نار وانسحاب قوات. بدون ذلك والذهاب إلى هدنة إنسانية ليس له أي قيمة. لابد من وجود ضمانات دولية لا يتكرر هذا العدوان. والمسألة الثالثة بعد ذلك يمكن أن نتحدث حول عملية التبادل للأسرى بشكل كامل. גם השר בני גנץ, חבר קבינט המלחמה, דיבר היום על הדלפות מגמתיות בסוגיה, אבל הבהיר, אם תהיה עסקה, נהיה מוכנים לקבל החלטות קשות. בימים האחרונים אנו עדים להדלפות מגמתיות בנושא מתווה החטופים שקוראות את המשפחות ואת העם ופוגעות במאמצים האדירים שמושקעים בנושא. כמו שידענו בעבר לקבל החלטות קשות.
נדע לקבל את ההחלטות האלו גם בעתיד אם יהיה מתווה אמיתי על השולחן. שר הביטחון גלנט דיבר על מי שלדבריו מעכב את העסקה. האנשים הכי קיצוניים במשא ומתן של החמאס זה אלה שנמצאים הכי רחוק מרצועת עזה. אלה שטסים במטוסי פאר, יושבים במלונות פאר, נעים מקצה לקצה. אלה שסובלים בעזה וכל הזמן מתחת לשרשראות של הטנקים שלכם, הם לא כאלה גיבורים. נקום בדומיה לכבד את זכרם של הנופלים. בכנסת עמדו היום דקה דומיה לזכרם של הנופלים, ורגע אחרי נתניהו דיבר על אלה שמרפים את רוח העם, ולפיד דיבר על האחראים לאסון. רוב מכריע בעם מאמין ברוח הישראלית, בחוסן הישראלי, בצדקת דרכה של ישראל. מול אלה שמפקפקים בכך, נשיב להם בלשון התנ"ך, במקום ענות, כל ענות חלושה, כל ענות גבורה. אנחנו יודעים היום שהעובדה שלא עשינו בזמן את השינוי, הובילה לאסון. לאסון הגדול ביותר בתולדותינו. אנחנו לא ניתן לאסון הבא לקרות. ישראל תעשה את השינוי שהיא חייבת לעשות, אין אפשרות אחרת. לשלל הדיווחים יש מחנה משותף, גם אם תהיה איזושהי התקדמות לקראת עסקה, ייקח עוד זמן עד שתקרה.